בוקר טוב לכולכם, שלום, אנחנו בסדרה הסודן של המצוות, אנחנו ממשיכים היום לעסוק במצווה נוספת של חג הסוכות, ככה לראות איזושהי מצווה בתוך מכלול, ואנחנו נדבר היום על ארבעה מינים, אתמול דיברנו על הסוכה עצמה, והיום נדבר על מה שקורה בתוך הסוכה, על ארבעת המינים, ואנחנו נתחיל מהפסוקים במקרא. אנחנו נקרא פה בפסוק מם, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. כן, עסקנו אתמול בשבעת ימים של הסוכה, אנחנו היום על ארבעת המינים, ואנחנו שואלים את עצמנו שוב, או רוצים לזכור שבעצם המצווה ניתנת בצורה מאוד מאוד גולמית, למה לקחת לא נאמר, מה לעשות עם מה שאנחנו לוקחים גם לא נאמר, לשמה גם לא נאמר. כלומר, אם בסוכה ראינו שכתוב למען, כן, תזכרו שבסוכות השבתי את בני ישראל, כאן אפילו אין טעם, פשוט תיקחו, תיקחו את, ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עץ אבות וערבי נחל, מה זה פרי עץ הדר? מה זה כפות מרים? מה זה ענף עץ אבות? מה זה ערבי נחל? כל הדברים האלה לא נאמרים. אנחנו יודעים למשל שיש מסורת שומרונית, גם במסורת הקראית, אבל מסורת שומרונית, באמת לעשות עם הדברים האלה את הסוכה, שעוד מעט אנחנו נקרא עליה. כלומר, לוקחים את ארבעת המינים, ויופי, אנחנו שמחים איתם, אבל מה עושים איתם? אז אחת מההבנות, האפשרויות, היא לקחת את הצמחים האלה ולשים אותם על גבי הסוכה. זו המסורת באמת השומרונית. אנחנו, יש לנו עוד מקור באמת בספר נחמיה ח', לא הבאנו אותו כאן, ששם מוזכרים שניים מתוך המינים שפה, ועוד כמה סוגי צמחים נוספים, עלי עץ שמן, ואיתם עושים את הסוכה, כך שמה אנחנו עושים עם הדברים האלה, ומה עם הדברים האלה בעצם שהתורה אומרת לנו, הדברים האלה לא ברורים, וכאן כמובן חז"ל נכנסים ועושים ברור מאוד מאוד רציני, כן, איזה, מה זה פרי עץ הדר, ומה זה ענף שהוא עץ אבות, מה זה יכול להיות ענף שהוא עץ אבות, אז אולי זה הדס, שהעץ שלו הוא אבות והוא קרוע, ועלים קרובים לענף, ומה זה ערבי נחל, מה גדל על הנחל, וכו' וכו', ואיזה הדר, ומה זה כפת מרים, כן? במסורת השומרונית, למשל, כפת מרים היא כפה פתוחה, היא כמו כף יד, כי כתוב כפת מרים, ודווקא לא מה שאנחנו קוראים האחיריות של הדקל שהם סגורות, שעלים סגורים. כך שהדברים האלה מאוד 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 לא ברורים, וככל שיש לנו פרטים, אנחנו נראה אותם אחר כך בספרות הקבלית, כמה הם הופכים להיות משמעותיים, כל הפרטים הקטנים האלה, ונוסיף להם עוד פרטים, כי הקבלה כבר היא גם על המקרא והיא גם על החז"ל, אז יש לה את מרחב היריעה לקחת את כל הפרטים של הקודקס היהודי שעד אליה, עד ימי הביניים, ולעשות איתם באמת את הדרשות שלה. אבל הדבר הזה, אני עוברת לחז"ל, כן, במסע שלנו, חז"ל, חוץ מהבירורים ההלכתיים, מה זה עץ הדר וכולי, ומה זה לקחתם, ומי לוקח, ומתי לוקח, וכולי וכולי, יש גם, יש לנו כמה מדרשים מאוד מאוד חשובים שישרתו את המקובלים, שהייתי קוראת להם מדרשים יותר מיתיים, שיותר עוסקים במשמעות של הדברים האלה, ואנחנו, אני הבאתי פה את המדרש המאוד מאוד ידוע, שכל ארבעת המינים עומדים כנגד ישראל, נכון, אתרוג, יש בו טעם וריח, אני לא רוצה לדבר על זה, כי אני רוצה לעבור הלאה. כלומר, בעצם שיש לנו פה ייצוגים של דברים אחרים. האתרוג הוא מייצג את זה, ענף עץ אבות מייצג את זה. אנחנו מתחילים במחשבה ייצוגית על הארבעה האלה. כלומר, זה לא רק צמח, זה צמח שמייצג משהו אחר. אנחנו רואים במדרש תנחומה גם כן ידוע, וגם יש לו, מופיע גם במקומות אחרים, כן, שבעצם אנחנו, שהדברים האלה, ארבעת המינים האלה הם דומים לסדרה של הדם, כלומר הלולב דומה לעמוד השדרה, הדס דומה לצורה של העין, הערבה לשפתיים, והאתרוג דומה ללב, אוקיי? והפסוק הוא כל עצמותיי תאמרנה, השם מי כמוך, זאת אומרת בעצם ארבעת המינים האלה הם ייצוג של האדם, של גוף האדם. אתם זוכרים שגוף האדם נברא בצלם אלוהים, כך שהדברים האלה מאוד מאוד חשובים. אבל עדיין אנחנו יכולים להגיד, זה ככה איזשהו עניין, לזכור את הדברים, לייצג את הדברים.
מדרש נוסף שאיכשהו נשמט מפה ואני רוצה להביא אותו פה, והוא מאוד מאוד חשוב לנו, אומר ככה, רבי עקיבא אומר, ושימו לב שזה רבי עקיבא שפגשנו אותו אתמול עם המחלוקת עם רבי אליעזר, לגבי הסוכות וסוכות ממש, כן? רבי אליעזר אמר, סוכות ממש עשו להם, ורבי עקיבא אמר, לא, זה לא סוכות ממש, זה ענני הכבוד. באותו אופן רבי עקיבא ורבי אליעזר חלוקים לגבי ארבעת המינים. רבי אליעזר אומר, ארבעת המינים הללו אינם באים אלא לרצות על המים. כלומר, דרך ארבעה מינים שהם בעצם צמחים, שזקוקים למים, אנחנו בעצם מבקשים על המים. וזוהי משמעותם של ארבעת המינים. אבל רבי עקיבא יש לו דרשה אחרת מאוד מאוד מעניינת, שמאוד מאוד חשובה לנו, לענייננו, כשאנחנו מנסים לדבר על סודן הקבלי של המצוות. והוא אומר, פרי עץ הדר זה הקדוש ברוך הוא, שכתוב בו, הוד והדר לבשת. כפות מרים זה הקדוש ברוך הוא, שכתוב בו צדיק כתמר יפרח. ענף עץ אבות זה הקדוש ברוך הוא, שכתוב והוא עומד בין ההדסים. וערבי נחל זה הקדוש ברוך הוא, שכתוב סולו לרוכב בערבות. כלומר, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם שרבי עקיבא רואה את המשמעויות של כל ארבעת המינים, כאחוזים בגוף, לא של האדם, אלא של הקדוש ברוך הוא. בעצם הוא אומר, פרי עץ הדר זה הקדוש ברוך הוא, כפות מרים זה הקדוש ברוך הוא, ענף עץ אבות זה הקדוש ברוך הוא, וערבי נחל זה הקדוש ברוך הוא. יש לנו כאן, כשאנחנו אומרים מצוות נטילת ארבע מינים, אנחנו בעצם מחזיקים, אוחזים בקדוש ברוך הוא. אני רוצה להראות לכם את שיטת רבי עקיבא כאן במטבע מתקופת בר כוכבא, מטבע מתקופת בר כוכבא, אם אפשר להראות פה את המסך, שאנחנו רואים עליה בעצם מין אחד מכל ארבעת המינים. כלומר, יש לנו לולב אחד, כן? אלוהים הוא אחד. אז לשיטה הזאת של רבי עקיבא, לוקחים מכל דבר אחד, כן? לא נפסק ככה להלכה, להלכה נפסק של שלושה הדסים, שתי ערבות, אבל אנחנו רואים פה את השיטה של רבי עקיבא, שמתאימה לתפיסה שלו, שבעצם ארבעת המינים האלה הם אלוהות. הם אחיזה באלוהות. אז הנה לולב אחד ואתרוג אחד כמובן, וערבה אחת והדס אחד. ואנחנו בעצם בשיטה של רבי עקיבא, תראו איך הוא נאמן, תיארתי את רבי עקיבא כמיסטיקון של חכמים, של תקופת חז"ל, שהוא נאמן לשיטתו. הסוכה היא לא סוכה ינני הכבוד. ארבעת המינים הם לא ארבעת המינים הצמחים האלה, אלא הם בעצם ייצוגים לגוף המלך. אנחנו אוחזים בגוף המלך, אנחנו אוחזים בפרי עץ הדר, אנחנו אוחזים בכפות המהר, ואנחנו אוחזים בענף עץ אבות, ואנחנו אוחזים בערבה, והיא בעצם אחיזה של גוף המלך. הדבר הזה יהיה אחר כך מאוד מאוד חזק בקבלה. אני רק אקריא לכם אפילו ציטוט ככה מתיקוני הזוהר, שמכיר את המדרש של רבי עקיבא ומשתמש עליו. אנחנו באמת בסדרה הזאת מראים את הצמיחה האורגנית מהמחשבה שמופיעה אצל חז"ל לתוך המחשבה הקבלית. דווקא אנחנו לא הולכים בשיטה, למשל של החוקר גרשום שלום, שזה משהו חדש שפרץ בימי הביניים, אלא אנחנו באמת מראים את ה... את ההתפתחות של הדברים מתוך החשיבה של חז"ל. והנה אני רק מקדימה ואני אומר שאומר התיקוני זוהר, האדם ישראל נטלי לי לקודשא בריך הוא, ישראל נוטלים לו את לקדוש ברוך הוא, לחולקי הון, לעצמם, כן, לחלקם, וחדען בי ושמחים בו, ודה הוא רזה דלולב, וזהו סוד הלולב, זה לולב ומינים, וזה יסוד הלולב והמינים, דבי, איהו רזה דיוקנה דאדם, שהוא סוד דיוקן אדם. כשהתיקוני הזוהר הזה אומר שהוא סוד דיוקן אדם, הוא מתכוון שאדם הוא גם המדרש שראינו שזה העיניים והלב של האדם, אבל זה גם סוד דיוקן אדם, והקדוש ברוך הוא גם נקרא אדם, והוא גם נקרא איש, והמספר אדם שעולה לבגימטריה 45 עבור המקובלים זה מאוד מאוד חשוב, משום שזה גם עולה לשם יוד ה' וו ה', אם נפתח את האותיות נגיע לשם 45. אז עבורם אדם הוא תמיד כפול, וזה כבר יחזקאל אולי לימד אותנו, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. איזה אדם ראה יחזקאל שנמצא על נהר כבר, כן? אז הדבר הזה הוא בכפילות. זו המחשבה שתזין מאוד את המקובלים בהמשך, וראינו כאן דוגמה. אני רוצה להראות לכם, אני עוברת רגע לרמב״ם, רוצה להראות לכם את הרמב״ם,
כן? שהרמב״ם הוא תמיד כאן הקונטרה שלנו לספרות הקבלית. ובואו נראה את זה. לארבעת המינים שבלולב נתנו החכמים זל טעמים כלשהם על דרך הדרשות, אשר שיטתן ידועה למי שמבינים את דבריהם. כי הם לדעתם בצורת מליצות פיוטיות, ולא סברו שזאת משמעות הכתוב. הרמב״ם נחרד מהמדרשים שזה עתה קראנו. באמת יכול להיות שרבי עקיבא אומר, תשמע, הלולב זה הקדוש ברוך הוא. העץ הדר, זה הקדוש ברוך הוא. הרמב״ם אומר, לא, זה מליצות פיוטיות. חלק דימו שהן באות להעביר את הכתוב, וחלק זלזלו בהן ושמו אותן לצחוק. שכן ברור ומחובר שאין זאת משמעות הכתוב. חלק נאבקו לסתור את מה שגלוי לעין כדי לאמת לטענתם את הדרשות ולהגן עליהם, וסברו שזאת היא משמעות הכתוב. שדין הדרשות כדין הדינים המסורים במסורת. שתי הקבוצות לא הבינו. שהן, כלומר, הדרשות בבחינת מליצות פיוטיות. כלומר, מצד אחד הרמב״ם אומר לנו, אל תזלזלו במדרשים, יש כאלה שזלזלו במדרשים, מצד שני, אל תיקחו אותם יותר מדי ברצינות. אלה הן מליצות פיוטיות. לא לקחת את המדרש ברצינות, זה אומר הרמב״ם. אני רוצה לומר שיש אנשים שטוענים שהקבלה היא מהפכה. לקרוא את הרמב״ם עם הדברים שהוא כותב, הייתי אומרת שזו מהפכה, להגיד, אל תיקחו ברצינות את המדרש, או להגיד, אלוהים הוא מחויב המציאות, מונח שלא שמענו כמותו לא בתורה ולא במדרש, יש פה משהו לא אינטגרלי, והקבלה דווקא זורמת עם המדרש, עם המיתוסים של המדרש, עם הדימויים של המדרש, ומבחינה זו היא נוחה יותר לאוזן היהודית. אז אני רוצה, כן, אומר הרמב״ם, זה דבר חשוב לברר אותו, מה המעמד של המדרשות האלה, מה המעמד של הדרשות האלה. כן, אז עבור הרמב״ם זה מעין פרפראות, כן, אנחנו יושבים בסוף ונהנים לקרוא שהלולב דומה לזה והדס דומה לכך, אבל זה בבחינת מליצה פיוטית. ובואו נראה עכשיו מה שאומר הרמב״ם באשר לארבעת המינים שבלולב, ואנחנו רואים איך הוא עקיב בתפיסתו. שהמצוות הם לתיקון הגוף ותיקון הנפש ולהפנות אותנו לדברים הנכונים וכולי וכולי, ואין טעם לדברים הספציפיים, פרטי המצווה. מה שעבור הקבלה יהיה מאוד מאוד חשוב, יהפוך לחלק מהדרמה הגדולה. מה שנראה לי באשר לארבעת מינים שבלולב הוא שהם שמחה וחדווה ביציאתה מהמדבר, שהיה לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים, אין לשתות. אל מקומות עצי פרי ונהרות. לכן נלקחו בתור אזכור לזאת. כלומר, היינו במצב של שממה, חורבן, מדבר, אין מים, ואנחנו עכשיו כזכר למצב הקשה שהיינו בו לפני ושנכנסנו לארץ מלאה צמחים ומים, אנחנו בתור אזכור לזאת, שימו להם למילה אזכור וזיכרון, היא מאוד מאוד חשובה לתפיסה הפילוסופית של המצוות, הם למען נזכור דברים מסוימים. הפרי היפה ביותר שבהם, והצמח בעל הריח הטוב ביותר, והצמח בעל העלים היפים ביותר, וגם הצמח היפה ביותר, כלומר ערבי נחל, וארבעת מינים אלה מצטרפים שלושה דברים. האחד, שהם מצויים הרבה בארץ ישראל באותה עונה, והם בהישג ידו של כל אחד. השני, שהם יפים ביותר למראה ורעננים, וחלקם את רוג והדס נותנים ריח טוב. אבל ללולה ולערבה אין ריח רע ולא ניחוח. העניין השלישי הוא שהם מתמידים ברעננותם במשך שבעה ימים, דבר שאינו מתאפשר באפרסקים, רימונים, חבושים וכיוצא ואדומים להם. כלומר, אנחנו כאן מסתכלים ורואים שעבור הרמב״ם בעצם מדובר פה על דבר שאנחנו אמורים לזכור. הצמחים האלה מזכירים לנו את היציאה ממצרים, את הזמנים שנכנסנו לארץ ישראל. הם יפים, הם רעננים, הם מריחים טוב, הם עמידים, ולכן הם נבחרו. זו משמעות הבחירה הזאת. אנחנו רואים שהבחירה הזאת יכולה להיות שרירותית, הם פשוט מאוד רעננים, מחזיקים הרבה זמן מעמד, וכולי וכולי. זו המשמעות שהרמב"ם מייחס למצווה הזאת של ארבעת המינים. ואני לכן רוצה להסביר שיש כאן מחלוקת מאוד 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 קריטית לכל מי שנמצא בימי הביניים. כן, יש פה מחלוקת שאנחנו רק רואים, כן, את קצה הקרחון שלה. במה שקורה בימי הביניים בקהילות היהודיות שנמצאות תחת ההשפעה של הפילוסופיה ותחת ההשפעה שהמצוות נועדו לזיכרון בלבד או נועדו לכוונן אותנו לדברים הנכונים והם רק אמצעי למידות טובות או לדעות נכונות
וכולי וכולי. בוא נראה את זה. רבי משה דילאון, מקובל מאוד מאוד חשוב, שיכול להיות וכנראה שהוא חלק מהחוג שחיבר את ספר הזוהר, כותב ספר בשם ספר הרימון. וכל הספר באמת הוא פירוש קבלי למצוות. אנחנו אמרנו שיש סוגה ספרותית כזאת קבלית של כתיבת טעמי מצוות קבליים. היא רצה לכל אורך הדרך, גם עד הספרות החסידית. אבל הנה נראה את רבי משה דליאון בספר הרימון. כמובן הרקע של הדברים הוא מה שנאמר, כן, שאפילו רקנים שבהם מלאים מצוות כרימון, כן, על הפסוק כפלח הרימון רקתך, שמתאר הדוד את יופי הראיה, על הפלח הרימון הדמדם שלה ויופיו, שצד את עינו, אז בעצם עבור חכמים, פלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבכם מלאים מצוות כרימון, הפכנו כאן מתיאור מאוד מאוד גופני לתיאור של המצוות, ורבי משה דליאון דן במצוות. ואומר, אני רוצה שנקרא את זה, תשימו לב, הוא נכנס לאיזשהו אזור בספרד, היכן שהוא נמצא, באזור קסטיליה נניח, וזה מה שהוא רואה, השפעה פילוסופית על האנשים בקשר לקיום המצוות, שלדעתו מדרדרת את האנשים למחוזות לא נכונים, ולכן הוא כותב את הספר. ראיתי אנשים שהיו משתדלים בתורה ובדברי רבותינו יומם ולילה, והיו עובדים את המקום בטוב לבב כפי ראוי. כן, ראיתי אנשים שהיו עובדים את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך. ויהי היום, ויבואו בני ספרי היוונים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אם למישהו ככה מצלצל הפסוק הזה כפסוק מוכר, הרי שהוא צודק, כי זה באמת לקוח מאיוב א', ויהי היום ויבואו בני האלוהים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. כלומר, יש פה איזשהו אירוע סתני שמתרחש בתוך הקהילה היהודית. ויעזבו מקור מים חיים, והשתדלו באותם הספרים. מדבר על הספרים שבעצם מתחילים לחלחל לקהילה היהודית, ספרי הפילוסופיה היוונית, בעיקר אריסטו, שהופך להיות גיבור מאוד מאוד גדול, כמובן גם אצל הרמב״ם, והימשכו דעתם אחריהם עד אשר עזבו דברי התורה והמצוות, והשליחום אחרי גבם. המפגש הזה של הקהילה היהודית עם הפילוסופיה היוונית הוא מפגש קריטי, ואנחנו יודעים את זה כי זו בעצם הרקע, זו הפלטפורמה לכל החיבור מורה נבוכים של הרמב״ם, שהוא אומר, בעצם אנשים קראו את דברי התורה, והם גם קוראים את ספרי היוונים, והם בעצם נבוכים. אני נותן הוראה לנבוכים. מי הם הנבוכים האלה? הם הנבוכים שקראו את זה ואת זה, והם לא יודעים מה לעשות. כי הפילוסופיה שמה במרכז את ההשכלה, את המחשבה, והמעשה הפשוט הוא תמיד מעשה נמוך. תמיד יש מחשבה, דיבור, מעשה, וזו ההיררכיה שמציגה הפילוסופיה, ויש פה בעיה מאוד מאוד קשה. אנחנו באמת מגרדים את ממש את קצה הקרחון למה שרוחש בקהילה היהודית על הדבר הזה. והיו חושבים דברי רבותינו לשקר בעומד דעתם החיצונה. והנה אין קול ואין עונה, כי רחוקים הם מהיוונים ועוזריהם, ורוח האלוהות אין בהם. מסוכנים האנשים האלה, עד אשר הם הנהפכו לאנשים אחרים, והתהו על הראשונות ועל דרכיהם הטובים אשר הלכו בהם קודם. כן, הם עוזבים את המסורת הקדומה, והתלוצצו והלעגו על דברי זל זולתי שהיו נושאים פנים בפני הרבים, והם אמרו, כי דרך חסידות היו עושים שלא היו מדברים רעה ברבים על רבותינו מפני שהיו מתים, לא מפני דבר אחר. כלומר, אנחנו לא מדברים רע על המדרשים ועל חכמינו כי הם מתו, אבל למעשה אנחנו מזלזלים בדברים שהם כותבים, וחושבים כי טיפשות כל דבריהם. עד כי כאשר היו מתייחדים זה עם זה, כלומר, כשהם לא בציבור, כשהם לא בבית כנסת, מלעיגים ומתלוצצים ומשתעשעים בדברי היוונים ועוזריהם ונושקים דבריהם. כלומר, הם בעצם מעריצים בדברי אריסטו, אפלטון וכו', מעבר לדברי התורה. ועוד ראיתי להם בימי חג הסוכות. כאן הדבר הופך להיות קונקרטי. רבי משה דליאון נכנס לבית הכנסת בקהילתו, וזה מה שהוא רואה. ועוד ראיתי להם בימי חג הסוכות, שעומדים ממקומם בבית הכנסת, ורואים עבדי האלוהים סובבים בלולבים סביב ספר תורה בתיבה, והם שוחקים ומלעיגים עליהם, ואומרים, כסחלים הם, חסירי דעת. ולהם, כלומר לאותם האנשים שמושפעים מהפילוסופיה, אין לולב ולא אתרוג. ואמרו בטענתם, הלו התורה אמרה שלקיחה זה בשביל שכתוב, ושמחתם לפני אלוהיכם שבעת ימים. אתם חושבים שיבואו אלה המינים, הצמחים האלה לסמכנו? הלא טוב, הלא
איפה זה? ברח לי, הלא טוב כלי כסף וכלי זהב ושמלות לסמכנו ולהנגנו. ואמרו, הלא חשבתם שאנו צריכים לברך את השם? הוא צריך זה, הכל הבל. וכולי וכולי. זאת אומרת, אנחנו קראנו פה רק קטע קטן מתוך הדברים האלה של רבי משה דליאון, שמעוררים אותו לכתוב את הספר שלו, ספר מצוות קבלי על המצוות, משום שהוא רואה שהמצב של הטעמים, טעמי המצוות של הפילוסופיה, ואנחנו כמובן מדברים על הרמב״ם כאחד מהם, אבל לא היחיד, אנחנו בעצם רואים פה שיש כאן בעיה מאוד מאוד עמוקה על הדבר הזה, ורבי משה דליאון נרתם לעניין לכתוב את הדברים. ואנחנו עכשיו עוברים לספרות הקבלית, ואנחנו רואים את הדברים האלה. ספר הבהיר, ספר קדום, קבלי מאוד מאוד חשוב, שגם ספר הזוהר מתבסס עליו ועוד מקובלים אחרים. ותשימו לב, ספר קצת סתום, אבל שימו לב לרעיונות שהוא אומר פה. שוב, אפרופו מה שדיברנו על רבי עקיבא, שאתה נוטל את הלולה ואתה נוטל את הקדוש ברוך הוא, אתה נוטל את האתרוג. בישראל קדושים נטלו גוף האילן וליבו. כלומר, אומות העולם לוקחים כל מיני דברים, אבל אנחנו לוקחים את המובחר. אנחנו לוקחים את גוף האילן, כן, שכמובן זה הלולב וליבו, שעוד מעט נראה, זה האתרוג. מה לב שהוא הדר פרי הגוף, כן, הלב הוא הפרי של הגוף. אף ישראל נטלו פרי עץ הדר. מה אילן תמר ענפיו סביבה ולולבו באמצע, אף ישראל נטלו גוף האילן, זה שהוא ליבו. כן, ממש האחריים האלה של הלולב, וכנגד הגוף חוט השדרה באדם, שהוא עיקר הגוף. אני מזכירה לכם שאדם זה תמיד כפול. ומה לולב זה כתיב לא לב? אף לב מסור לו. נורא יפה, דרשה על המילה לולב, שתרוץ אחר כך עד הספרות החסידית. לא לב. כלומר, יש פה איזושהי אחיזה של הלא לב. כלומר, מישהו לקח את הלב הזה. אף לב מסור לו. ומה לב? זה 32 נתיבות, פליאה, חוכמה. כן, כאן הוא מפנה לפתיחה של ספר הקבלי הקדום לפניו, שנקרא ספר יצירה, שאומר ב-32 נתיבות, פליאות, חוכמה, חכה, קיה, השם, צבאות, את העולם, בספר, ספר וסיפור. אבל הוא בעצם כאן נותן לנו את ה... שימו לב, הוא לא אומר לנו מה הנמשל, אבל אנחנו כיודעי דבר, אחרי שקראנו את רבי עקיבא, ואנחנו קצת נכנסים לספרות הקבלית, בהרי שאנחנו בעצם נוטלים את גוף האילן, כשבעצם האילן הוא אחד מהסמלים הכי גדולים בעצם לאלוהות, כן? שני הסמלים הכי מרכזיים זה או גוף אדם או עץ, ואנחנו בעצם לוקחים את הנבחר, לוקחים את עמוד השדרה, תשימו לב, הוא כאן מסמל את שני המינים מתוך הארבעה החשובים ביותר, הלולב שיש לו לב, הלולב שיש לו את האתרוג בצידו, לא לב, עמוד השדרה והלב, בזה זכו ישראל. אני עוברת לזוהר ואנחנו נקרא את זה. ולקחתם לכם ביום הראשון את הפסוק הזה קראנו, ואני קוראת. כיוון שמגיע יום ה-15, הלבנה נשלמת ומהירה. אנחנו מגיעים לסוכות אחרי שהיינו בזמן הכסל יום חגנו, בזמן כיסוי הלבנה בראש השנה בתחילת החודש, הרי שבאמצע החודש, ב-15, הלבנה כבר מהירה כולה. זה זמן הסוכות. ומאירה מאימא עליונה, דיברנו על האור של האימא העליונה, ועומדת להאיר לתחתונים מתוך אור של מעלה. וכאשר ישראל הם ב-15 יום, אז נוטלת את בניה לפרוס כנפיה עליהם ולשמוח עמהם. ועל זה כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי, זהו עץ הנקרא עץ פרי, ונמצא בו פרי. עכשיו תשימו לב, כאן הדרשה הזאת היא קוראת את כל ארבעת המינים כמבנה הגדול של כל אילן הספירות. היא בעצם אומרת, ארבעת המינים האלה עומדים כנגד כל הספירות, ובאמת עבור המקובלים, זה שמדובר על שבעה מינים ביחד, זה כמובן הישג גדול שמדליק אותם, רק המספר שבע כבר כן עושה להם את זה, נכון? יש לנו לולב אחד, ערבה שתיים, הדסים שלוש, בסך הכל שש ספירות, והאתרוג זה שבע ספירות, והנה מה שקורה זה שאנחנו מחזיקים בעצם את העולם האלוהי, עוגדים אותו ביחד. איזו חוויה אדירה עבור המקובל, לקחת את המינים האלה ולאגוד אותם ביחד. אבל הדרמה לא נגמרת, כי יש את האתרוג שהוא לא אגוד עם השלושה. אבל בואו נראה, עץ הדר, מה טעם נקרא הדר, אלא זה צדיק, מפני כך עץ הדר הוא.
עץ שכל הידור הגוף בו תלוי, וזהו עץ עושה פרי. כן, המונח צדיק, צדיק רומז לספירת יסוד ורומז לאיבר הברית. כפות תמרים, כאן כלולה אישה ובעלה בלא פירוד. כפת תמרים כאחד. כן, יש פה תמונת זיווג בתוך כפת התמרים. וענף עץ אבות, כלומר, הכפת תמרים הזאת, הלולב הסגור הזה בעצם מכיל עבור הדרשה פה בזוהר, זיווג מוחלט בתוכה, בתוך עצמה, ועוד מעט נראה שיש זיווג עוד יותר גדול. וענף עץ אבות שלושה, ועליו שניים זה בצד זה וזה בצד זה, ואחד ששולט אליהם, כמובן רמז לשלושת הספירות העליונות, כן? שהן הולכות בשלישייה, שזה חסד, גבורה ותפארת שעומדים כנגד האבות, אברהם, יצחק ויעקב. וערבי נחל, שניים שאין להם ריח וטעם כשוקיים באדם. אתם רואים, הוא בונה פה תמונה של גוף אדם, שהיא בעצם גוף האלוהות, אם נרצה, שבה יש לנו 100 ספירות הגבוהות ויורד למטה, ובעצם ארבעת המינים מקיפים את הכל. ומפני כך לולב נוטל כולם כחוט השדרה הקיים בגוף. אתם רואים שמכיר, הזוהר מכיר את כל המדרשים שקראנו ואורז אותם ביחד לדרמה שמעניינת אותו בתוך העולם האלוהי. ומה שיוצא החוץ, הטפח, כן, הלולב צריך להיות גבוה, טפח מכל שאר המינים, כדי להשלים ולהוציא הכל ולשמש כראו. יש פה ממש רמז לעניין מיני, כן, המילה גם שימוש. כלומר, בעצם הלולב עצמו נתפס כאיזשהו אביזר, הייתי אומרת, פאלי, ואנחנו עוברים הלאה, ומפני כך במינים אלו צריך אדם להיראות לפני הקדוש ברוך הוא, כן, זו מצוות ראייה, עלייה לרגל. עלים וטרפים של תמרים אלו הם כל שאר כוחות שאוחזים באותם כינויים שהקדוש ברוך הוא נקרא בהם. כלומר, אנחנו אוחזים בגוף של הקדוש ברוך הוא, ומסביב יש כל מיני כינויים, מפני שצריכים אנו להיראות למטה כאין מעלה, שאין לך דבר בעולם שאין לו דוגמה למעלה. אפשר להגיד שזה כלל קבלי שהוא רוצה להגיד, אין לך דבר בעולם שאין לו דוגמה למעלה. כלומר, אנחנו אוחזים פה בארבע מינים, אנחנו בעצם אוחזים באותו גוף הקדוש, בדוגמה למעלה של כולם. כמו למעלה, כך יש למטה. וצריכים ישראל להתאחד בסוד האמונה לפני הקדוש ברוך הוא. אני מזכירה לכם את הביטוי הזה, סוד האמונה, רזה דמאמינותא, שהוא ביטוי מאוד מאוד יפה בזוהר, שמשמעות שלו לא כמו שאנחנו חושבים על המונח אמונה, כאילו איזשהו משהו הכרתי שאנחנו מגיעים אליו ואוחזים בטענה הזאת שאלוהים, אנחנו מאמינים באלוהים. לא, כאן סוד האמונה הוא הסוד הזה שאתה מחבר את האלוהי עם האנושי. זה מאוד מאוד יפה. זו האמונה, האמונה, סוד האמונה. וכמו שהם קוראים לזה, רזה דמאמינותא, היא האחיזה הזאת של המצווה הקונקרטית בדבר המופשט ביותר. ואני רוצה מכאן, בוא נראה את זה, כמה נעלים מעשה המלך הקדוש. תשימו לב לפסוק, כל הנקרא בשמי, אומר הקדוש ברוך הוא לפי נבואת ישעיהו, לכבודי ברעתיו יצרתיו ועשיתיו. מכאן הפסוק הזה משמש למקובלים לקחת ממנו את מה שהם קוראים ארבע עולמות, בריאה, יצירה, עשייה, שהם העולמות מתחת לעולם האצילות שהוא העולם האלוהי. אבל בעצם הפסוק הזה אומר, תשמעו, כל מה שנמצא כאן במציאות הוא לגלות את כבודי. הכבוד שלי, כלומר, זה, הכבוד הוא הגילוי. הדבר פה במציאות, כל מה שמתרחש במציאות הוא למעשה לגלות את כבודי. אני אולי באצילות, אבל מה שקורה פה במציאות הוא גילוי. הוא לכבוד שלי, הוא מפרש אותי, הוא מממש אותי. כמה נעלים מעשי המלך הקדוש, הרי באותם מעשים שהוא עושה למטה, קושר אותם בדברים עליונים של מעלה. וכאשר נוטלים אותם למטה ועושים בהם מעשה, מתעורר אותו מעשה למעלה שקשור בהם. ויש מהם שאוחזים בשם הקדוש, כמו לולב ואתרוג. שימו לב שוב, גם כאן אנחנו בעצם מדברים על זה שיש פה נטילה ואחיזה בשם הקדוש. דברים ומעשה צריכים להיראות דבר כדי לעורר דבר אחר. אני קוראת כאן, כלומר, לעומת הדברים שקראנו אצל רבי משה דלאון על הפילוסופים שמהם יוצא שלא צריך דיבור ולא צריך מעשה והעיקר הוא זיכרון, ולמה צריך את המינים והצמחים המצחיקים האלה, ולמה צריך בכלל את התפילין, אנחנו רק זוכרים וזה פעילות מנטלית לזכור, למה צריך את זה? אומר לנו הזוהר במילים בארמית, בדיבורה ובעובדה. כלומר, צריך את הדבר במעשה להיראות דבר כדי לעורר דבר
אחר. אשר הם ישראל שיודעים דרכי המלך הקדוש ויודעים דרכי התורה ללכת בדרך אמת, לזכות בהן בעולם הזה ובעולם הבא. וזה מעניין, כי חז"ל אומרים שכר מצוות בהי על מלאכה, אין שכר למצוות בעולם הזה, זה הכל בעולם הבא. והנה פה הזוהר אומר לנו, תשמעו, יש זוכים בהם גם בעולם הזה. מה אפשר לזכות יותר מאשר להחזיק את גוף המלך, להחזיק את הדברים האלה ביחד, ולזכות באחיזה הזאת של גוף המלך. בזה אנחנו נסיים את את הדברים שלנו היום. אני אולי רק יוסיף פה משהו מאוד מאוד קטן בשתי מילים. יש לנו ספרות תיקוני הזוהר שאנחנו גם עוסקים בה, אתמול עסקנו בה גם כן, שאמרתי לכם שהיא עוד יותר אינטנסיבית, והיא עוד יותר, אנחנו קוראים לזה במחקר, היפרנומית, כלומר היא עוד יותר עסוקה בפרטי המצווה, משום שמצווה תלולה והיא לא רק לקחת את המצווה, וזה לא רק ייצוגים של האל, וזה לא רק להיות דוגמה של מה שקורה למעלה, אלא זה גם יש בה את הנענועים, שחז"ל מוסיפים לנו, ולקחתם, וסמכתם, ונענתם. כלומר, יש צורך לנענע את הלולב, והנענוע פה הוא הופך להיות משהו מאוד מאוד חזק. הייתי אומרת שאתם רואים, צריך לנענע בה לשש צדדים, ארבע רוחות ולמעלה למטה. הוא מכיר את כל הדיונים החזליים שאומרים, בעצם אנחנו מנענעים את הלולב. למה מנענעים את הלולב? אנחנו מנענעים אותו לארבע רוחות שמיים, אנחנו מנענעים אותו לרוחות רעות, אנחנו מנענעים אותו, כן? הלולב הופך להיות לשני דברים, בעצם לשני דימויים. דימוי אחד הוא הופך להיות לדימוי לחרב, ויש פה באמת פנטזיה מאוד מאוד גדולה של המקובל, שבנענועים של הלולב אנחנו משפילים למעלה ולמטה 72 אומות. ולאחר שנוצחים אותם, אומרים אני והו הושיע, כן, הדברים שאנחנו אומרים בהושענא רבה. כלומר, בעצם הלולב הזה והנענועים שלו הם תמונות של, הם בעצם תמונה או acting out, הם בעצם הצגה או פנטומימה של מלחמה, של קרב. עומד לו היהודי הבזוי באיפה שהוא נמצא, והוא מנענע את הלולב. ובנענועי הלולב הוא בעצם אומר לעצמו, אני נוצח את האומות שמשעבדים אותי ויורדים לחיי, ואני עושה את התנועות האלה כדי לנצח אותם. ולא רק כמו שחכמים אומרים, להמליך על עצמך ארבע רוחות שמיים. ותמונה אחרת שכבר ראינו את המקור שלה בזוהר, אומרת שהלולב באמת הוא בעצם האיבר הקדוש, בעצם יש פה, הייתי אומרת בצורה מאוד מאוד ככה מפתיעה, תמונת זיווג בנענועים האלה. ואחר כך הדרמה הגדולה היא כמובן, אני רוצה להזכיר לכם, זה באיחוד של האתרוג, שהוא השכינה, עם כל המערכת הזאת, שהיא מערכת מאוד פאלית, כמו שאמרנו, כן, זה הקו והעיגול, וההצמדה, שכך נעשית מצוות נטילת לולב, הצמדת האתרוג בעצם, אל הארבעה האלה, ושימתם ביחד, היא בעצם פעולת זיווג שהמקובל עושה בידיו. אני התלבטתי אם להגיד מקובל או כל יהודי, אבל עבור המקובל זה מה שהיהודי עושה, כשהוא לוקח את האתרוג ולוקח את ארבעת המינים, ומחבר אותם יחד, הוא ממש משתתף בהירוס גמוס, בנישואים הקדושים האלה, של האלוהות, של הקדוש ברוך הוא והשכינה, וזה מה שהוא עושה, ואחר כך מנענע, זאת תנועת זיווג מושלמת, וזה הדיון שלנו להיום. יש פה, כן, קריאה, אני רוצה לומר, זה שם שנקרא שם עין בית אותיות, שם שמכיל, מופיע בהרבה מאוד מקומות, אבל הוא שם של ניצחון במלחמה, הוא שם של קריאת ים סוף, הוא מבוסס על הפסוקים האלה בשמות, וישא ויבוא ויית, אין לנו זמן להיכנס בזה, אבל בעצם מה שרוצה להגיד לנו בעל תיקוני הזוהר, יש פה תמונה משיחית גדולה בנענוע של הלולב, באמת, הייתי אומרת, בדרמה הזאת, שאדם עושה, כן, יש גם כל מיני היום טייצ'י וככה, שמרימים את האנרגיה ומוצאים אותה ומעלים אותה, כן, יש פה בתנועות האלה איזשהו משהו שאדם עושה, ובתודעה שלו בעצם הוא מצליח לנצח, לגבור על מי שרוצה ברעתו מצד אחד, ומצד שני לעשות איזושהי תמונת איחוד מאוד מאוד גדולה שהוא מצליח לעשות בחייו. כך שהדברים האלה של נטילת ארבעת המינים וכניסה לסוכה, כן, דיברנו על הסוכה כאור מקיף, והדברים האלה בפנים אולי עם אור פנימי, כן, אז אנחנו בעצם רואים עד כמה לא תמים, עד כמה לא תמימות הפעולות ופרטי המצוות שעבור המקובלים הם הופכים להיות חלק מהמיתוס הגדול ומהדרמה הגדולה שהם מעוניינים בה, גם בעולם שלהם הנפשי
וגם בחיבור שלהם לעולם הרוחני ולמטרות שהם מציבים לעצמם והאידיאלים והפנטזיות והמחשבות והרגשות שיש להם שמלוות את הקיום של המצווה. הלקיחה הזאת היא לקיחה מאוד מאוד מיוחדת, משום שאפשר להגיד שכל יציאת מצרים הייתה פסיבית לחלוטין, נכון? ולקחתי והצלתי וגאלתי וכאן בעצם לראשונה יש ציווי, ככה מקובלים רואים את זה וגם אחר כך בספרות החסידית, של לקחת את הקדוש ברוך הוא. זו יומרה מאוד מאוד גדולה, זה אתגר מאוד מאוד גדול, זה העצמה מאוד מאוד גדולה לאדם, שאומרים לו תיקח את הקדוש ברוך הוא, תאחוז בו, תנענע אותו, תעשה איתו. יש פה באמת הרגשת פוטנציה מאוד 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 רבה שמאפיינת את התפיסה הקבלית ביחס לעולם האלוהי. בזה אני מסיימת את השיעור ואולי נראה כמה שאלות. אני מודה לכם על ההשתתפות בבוקר נפלא זה. כן, י' ה' וו' ה' עולה ל-45, כפי שהזכרתי, כן, אנחנו כותבים את, את האותיות במילוי, ככה זה נקרא, כלומר י' ו' ד' וה' לא היי היי, אלא היי א', כשכותבים אותה עם א', זה עולה באמת ל-45, וככה מקובלים אומרים, אדם, אדם. כן, נירה. כן, איך אנחנו, כן, נירה, איך אנחנו יכולים בתור נשים להתחבר לתמונת ארבעת המינים כגופו של אדם מתמונת גבר? אז הייתי אומרת שלאו דווקא, כפי שהסברנו, כי הלולב שהגוד עם המינים שלו הוא אולי הגבר, והחיבור עם האתרוג, צריך לזכור שהלולב זה לא לב, כלומר הלולב בלי הלב, שהוא האתרוג, שהוא הפרי, כפי שקראנו בספר הבאיר, הוא לא קיים. כלומר, החיבור הזה הוא בעצם שמייצר. יש לנו פה ארבעה מינים שהם בעצם שתיים, וכן יש איזשהו דמיון, גם לייצוג אולי, כן? גם לצד הנשי, וזה מעניין על האתרוג. האתרוג הנשי, ותמיד הפרי והעגול כן, הוא הנשי. כן, נעמי אומרת, בושן הרבה, שחובטים את הערבות לתוך האדמה, שהיא האישה, יש פה צד של להפרות אותה. לא נכנסנו לכוונות של בושן הרבה והחביטת הערבות, שהם בפני עצמם. ראובן שואל, האם התיאורים של הפעולות הנעשות בספירות האלוקיות הם נתפסים כממשות הנעשות ממש או דימוי למשהו אחר? אז הייתי אומרת שהמילה ממש היא מילה קצת בעייתית בהקשר הזה, או אולי היא בלוז הדברים, מהו הממש? מהו הממש? האם הממש הוא העולם הזה, או ממש הוא העולם הזה? ומקובלים אומרים, זה אלמה דה שיקרה, וכן, זה, יש עולם האמת ויש אלמה דה שיקרה, ואני חושבת שזו השאלה מאוד מאוד עולה, באיזה מובן הדברים האלה מקבלים ממשות? אני מה שאני מנסה להראות כאן בדברים שאנחנו עוסקים בהם, שכן, יש בזה ממשות. עבורם זה דבר ממשי שהם עושים אותו. כמו שאמרנו אתמול, שאומר האדמור האמצעי, אני לא יכול לישון בסוכה כי האור המקיף של הבינה הוא כל כך חזק, מפריע לי לישון, אז אתה שואל את עצמך, רגע, אז הוא צריך שם מטריס בסוכה או מה בדיוק קורה שם? אבל עבורו זה כנראה חוויה ממשית, או לפחות הוא רוצה שככה זה תהיה. תודה רבה לכולכם, אנחנו נתראה מחר בשיעור האחרון בסדרה הזאת, יסודן של המצוות. תודה שהייתי איתי כאן בבוקר, תודה רבה לחגי, לאשרף ולעידו שאיתי פה באולפן, להתראות לכולכם ויום נעים.